כאשר נכנס טיטוס הרשע לבית קודש הקודשים וחרבו שלופה בידו, וגידר את שתי הפרוחות, הוא חתך עם החרב שלו את שתי הפרוחות שהיו מכסות ומסתירות את קודש הקודשים, ונטל שתי זונות ובעלן על גבי המזבח. אותו חצוף עשה את המעשה הנורא הזה, ויצא כאשר חרבו מלאה דם. יש אומרים שמדם הקודשים, ויש אומרים מדם סעיר של יום הכיפורים. יש מי שאומרים שהדם ששתת על החרב שלו, שתת מהפרוחות, שהפרוחות של ארון הקודש היו שוטטות דם, ויש מי שאומרים שהוא שחט קורבן סעיר של יום הכיפורים. ואותו נבל חרף וגידף ונטל את כל כלי בית המקדש, עשה אותם כמין חבילה אחת, וכילל לא עלינו כלפי מעלה, כלומר את הבורא, ואמר, לא דומה אותו אחד שיש לו קרב עם המלך במדבר וניצח את המלחמה, לאותו אחד שערך קרב עם המלך בארמון שלו וניצח. כלומר, הוא משבח את עצמו שכביכול ניצח את הקדוש ברוך הוא בארמונו. ירד לספינה שלו, כיוון שירד, מחאה נח שלה בימה. גל הטביע את הספינה שלו בים. אמר לעצמו אותו נבל, טיטוס הרשע, דומה זה שאין כוחו של אלוה של אומה זו אלא במים, שהוא יודע רק לנצח במים. דור אנוש לא פרה מהם אלא במים, שבא המבול והחריב אותם. דור המבול לא פרה מהם אלא במים. פרעו וכל חילו לא פרה מהם אלא במים. אף אני כשהייתי בתוך ביתו וברשותו לא היה יכול לנצח אותי חס ושלום, אבל עכשיו בא לכאן והקדים אותי. כביכול בורא עולם סבור הוא שיארגני במים, חושב שינצח אותי במים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, רשע, ואני אוסיף רשע מרושע, חייך, אתה תראה בחייך שמבריאה שהיא פחותה מכל הבריאות שבראתי מששת ימי בראשית, בא אני נפרע מאותו רשע. טיטוס הולך להיענש על ידי הבריאה השפלה ביותר מכל הבריאות. מיד רמז הקדוש ברוך הוא לשר של ים, למלאך שאחראי על הים, ועמד מזהפו, שחרר את הספינה שלו. כיוון שהגיע לרומי, יצאו כל גדולי רומי לקראתו ושיבחו אותו. כיוון שעלה לרומי, נכנס למרחץ, נכנס להתקלח הנבל, כיוון שיצא הביאו לו פעילי פוטירין של יין לשתות, או קדים של יין לשתות, ונכנס יתוש בתוך חותמו, נכנס ליתוש לתוך האף, והיה נוקר את מוחו, והיתוש הזה נכנס והתחיל לאכול לו את המוח, והולך עד שנעשה גדול כמו גוזל של 2 ליטר, נהיה בגודל של 2 ליטר בתוך המוח שלו. בקיצור, פירק לו את המוח מבפנים, והיה מצווה ואומר, פיצעו מוחו של אותו האיש, ודעו במה אלוהים של יהודים נפרע מאותו האיש. מיד קראו לרופאים ופצעו את מוחו, שברו לו את המוח, הוציאו כגוזל של 2 ליטר. אמר רבי אלעזר בן רבי יוסי, אני ראיתי ברומא את אותו הגוזל שהיה שווה במשקל שלו ל2 ליטרים. כך בורא עולם יפרע מכל שונאינו, מכל מבקשי רעתנו. אמן.